היום בסיור באוגדת איו"ש באזור רמאללה האשים ראש הממשלה בנימין נתניהו את הרשות הפלסטינית בתמיכה בהסתה. אנחנו מודעים לעובדה שהרשות הפלסטינית, לצערנו, לא רק שלא מגנה את הטרור, הינה, בפעילות האחרונה, הפיגוע האחרון שהיה, היו בפת"ח אלה ששיבחו את זה. הדבר שהוא מדאיג פה, הסתה שהיא באה כהוראה מלמעלה. כל מה שראינו בימים האחרונים זה הוראה ישירה. מאבו מאזן לאימאמים בתוך המסגדים להסית. בינתיים עצרה המשטרה את אחיו של המחבל, אך המעצר המעניין ביותר הוא של בן דודו, שהיה שותפו להפעלת המשאית. <מסע> אביו ואחותו של המחבל שוחררו אתמול. האב שוחרר לאחר שהמשטרה הבינה שמדובר באדם חולה, בתנאי שלא התראיין, ואחותו, שנחשדה בהסתה, נשלחה למעצר בית הרחק מהשכונה. כעת מתבררים פרטים נוספים הקשורים למחבל. כשרק יצא משכונת ג'בל מוכבר, הוא התקשר לבן דודו ואמר לו, תכין קפה, אני בא. כעבור כמה דקות בלבד, כבר דרס למוות את ארבעת החיילים בארמון הנציב. עוד עולה מפרטי החקירה כי במשך שעות ארוכות ניסו חוקרי היחידה המרכזית של משטרת ירושלים להבין מאביו איך בנו המחבל קשור לארגוני טרור. תחקור תושבי השכונה ואיסוף מידע מודיעיני העלה כי בשנה האחרונה החל קונבר להתעניין בפעולות דאעש. עם זאת, גם האב וגם אחיו של המחבל הכחישו לחלוטין כל קשר להתקרבות של המחבל לארגון האסלאמיסטי.